630 יום שלא ראיתי את הבן שלי. גיליתי מאז הגירושים את האמא האמיתית שלי. ולא, הוא היה לא שם אמא. הוא תמיד אמר לו, אמא פרקה את המשפחה. אני שונא אותה. הוא אומר דברים איומים, שילדים לא יודעים להגיד אם הם לא צריכים להגן על מישהו אחר. אמא שלי, הוא רוצה להעניש את האמא על מה שהיא עשתה לו. הוא רוצה להעניש את אמא להגן על אבא. אני רוצה שנהפוך את זה למשהו אקטיביסטי אמיתי. זה הרון היחידי במשטרה ושמתנת לכלא. פגשים אמא? גשר השתיקה, חמישי.